אז היום אנחנו הולכים לשחק עם סבוש. כן. ובואו נתחיל. נגביר. מישהו שמת. וואו, איזה רעש. אני לא יודעת אם אתם שומעים את זה גם ככה, כאילו את הרעש הזה, כל פעם שנפתח דלת. אם כן, אני רוצה לכם להוריד, כאילו, לא להוריד את המשחק. האמת זה גם עדיף, אבל... אני יודעת, פשוט תמיד זה להיצמד לימין, שוב פעם ימין, ימין, לא, רגע, שנייה. המשכתי ישר מדי. הנה, אמרתי לכם, צריך להיצמד לימין. איזה דברים יש בבית של סבא, באמת. למה אני הנכדה שלו? אבל למה הוא לא יכול לשנות קצת את הבית? אוקיי. ויש. שלום סבא. חיבוק ביי. שנייה. אני שלום 12. וואו. מה קרה לי? רק אלוהים יודע. יואו, זה אני דבר רצח. לא, אבל בכללי בבית אני טבע. תראו איזה חמוד זה. כמו סבא ויהיה. שמאוד אישה. בסקיל של פרפר. בטח גם אני חושבת שאני מוזרה. אני חושבת שהיא מוזרה. לא יודעת עושה סקין של פרפר אישה. מה? איפה היא? לא, אני אומרת לכם, הייתה כל רגע אישה עם סקין של פרפר. אז כאילו... אוי, שנייה, קודם יעבור. נו, תעבור. קדימה. ללכת. וואו. וואו. פשוט כל הכפות לי. כפיים, לא, זה היה די טוב. פעם ישר אבל אני קופצת. אני יודעת שאני קופצת, אתם עושים לי את זה בכוונה. מה זה? וואו. למה זה כל כך קשה? חשבתי לא. פעם אני אשתדל. אוקיי. מה קרה לי? לא הבנתי. מה קרה? אז מה זה עושה או לא? זה פשוט בוא נעשה חנמות כדי שאני פשוט שחרר לשם. לא, חזרתי אבל מההתחלה.
לא פייר, היה לי את הדבר הזה בפנים. וקדימה, ורק מזכירה לכם, תירשמו לערוץ, תעשו לי לייק, כדי שאני אוכל לעשות את התגובות. ואם הסרטון הזה יגיע נגיד, אני אעשה לכם משהו כזה, 1,000 לייקים, אני אעשה אני פשוט, אתם תכתבו לי כל מיני תגובות של סרטונים שאתם רוצים שאני אעשה, ואני פשוט אעשה. אני כאילו ארשום לכם תפריט, מי שירצה כאילו הכי הרבה מהדברים, כאילו איזה משחק שאתם תרצו ויהיה עליו הכי הרבה תגובות, אז איך נאמר את זה? הוא פשוט, אני אשחק בו. וואו, כל כך קל. כבר ב2 3 תן לי להיכנס עליו 4 5 פה אוי לא, למה אני כאן? אז פעם ידעתי שאפשר לעצור את זה. מה קרה? מה יש לסבא בבית? מה? איך אני נפסלתי? אני לא מאמינה, מה יש לסבא בבית? למה אני נכדה שלו? מעניין אם זה מצד האמא או מצד האבא. לא נראה לי שיש בכלל כזה. וקפוץ. עכשיו אני בטוח לא נפלית. זה כאילו אמור להיות הכלבה שלו. אומייגאד. אוקיי. יש כל הספקים. לא אוכל חלוקה. דרכים על מה שזה לא יהיה. ואז יוצאים לפה. את הישיר המרק. כלום. סבא מרדד. וואו. כאילו צריך שהוא לא ירדד אותי. אוקיי, עברתי בשלום. הכלים של סבא. מוכן. אסור. למה? פשוט לא הייתי יכול. מה? כאילו הוא נפל. מה ידעתי מה נפלה? עכשיו אסור לגעת במים בטח, כי לא סתם יש את הדברים האלה. אוקיי, עוגיות. אני ב-48%. ומי שלא יודע איפה זה, זה כאן למעלה. ליד השלג הזה. מה? איך? וקדימה, הופ, והופ. וחברים, גם אמרתי לכם קודם שתירשמו לערוץ, אבל עכשיו אני גם אומרת שתשימו פעמון ולייק. ואמרתי את הדבר הזה של התקופות. ואם אתם תרצו, אני יכולה גם לעשות משחקים אחרים, לא רק רובלוקס. וגם סרטונים יותר נורמליים. אוקיי, את זה.
ואתם לא צריכים להגיד לי שיש לי פנים נורמליים. כי אני כבר יודעת את זה. מה? אוקיי. נכון, באמת. עכשיו אני מודה. את זה לכאן. ואז קופצים לי. אבל איך זה עובד? יופי, לא יופי. וקדימה, קדימה. עצוב כל כך. הוק. כמה קטנות. השם ישמור, כמה פסילות אפשר לקבל ביום אחד. אוקיי, הפעם אני לא נפסלת. איכשהו רק כשאני אומרת, כאילו רק כשאני אומרת שאני לא נפסלת, שוב צדקתי. אני לא אפסל. מה? שנייה, רגע, זה היה אמצע. אז כאן. ואז... אוקיי. אז רגע, זה באמצע. ואז בימין. ואז נראה לי שהוא בימין. כי... זה אדום, זה אומר כאילו לא. כמה תפילות אפשר? אוקיי, הפעם אני באמת לא אפסל. יופי, עכשיו לכאן. ואז... מה? איך אני יודעת מה זה אמור להיות מהם? אוקיי, הפעם אני אעשה את זה בזהירות. נפלתי. אוקיי, הפעם אני אעשה הכי זהיר בעולם. עכשיו, הנה. פליז לא ליפול, יופי. אז אין לנו ברירה, זה האחרון. אני חשבתי שזה לא. אוקיי, פשוט הולכים לשם אולי. כן, ואז לוקחים את זה. נו. אפשר לראות ככה כלום. בוא. ככה. אז איך עושים עם זה? לא הבנתי. הולכים... אולי זה משנה איזה... אני לא עשיתי כלום. איפה לשים את זה? רגע, אולי פשוט צריך ללכת בלי זה. רגע, לא. טוב, אז... מה זה הדבר הכי בלתי אפשרי? בוא ננסה להטיל. טוב, בוא נהרוג את עצמנו, אני לא יודעת למה. אולי זה יעזור לאינטרנט. אוקיי. כן, זה דווקא עזר, אבל מה צריך? אולי פשוט מכאן. אז... אז מה עושים עם זה? אין איזה חץ או משהו? לאן צריך לקחת את זה? את זה. תביא לי את זה.
זה בלתי. היי, מה זה האינטרנט הזה? קדימה. שוב פעם נהרג את עצמנו. כל פעם שנהרגים זה יותר כאילו עוזר את האינטרנט? לא ידעתי. בוא נראה אם זה באמת עזר. לא. אוקיי. האינטרנט רק הולך ונהיה יותר גרוע. אני אנסה פעם אחרונה. יופי. מישהו שומע את הרעש. מישהו שומע את הרעש לי שידע שלא כך כלום. אבל איפה שמים? בוא ננסה גם. יש קפיצי. קול. אמא זה הפעיל אותי רצח. אוקיי, היינו גדולים לזה. מה? פתאום הכל נהיה אדום? אימאלי. מה זה הדברים האלה? אוי. רגע, עכשיו צריך... לא, כאן. אבל זה כזה חשוך. כמעט ולא רואים כאן שום דבר. חוץ מדבר ירוק. שהוא חוט. אוקיי. לפנות בזהירות. לא להיפסל. יופי. אין איזה צ'ק פוינט. איזה מבאסים. כן, יאללה. את זה עברת לכאן. סבא שלי יכולתי. אומייגאד. לא רצוף סבא. אני לא מאמינה שאני אומרת את זה. למה אני נכתה שלו? אישה, את עוזבת אותי? זה לא, זה פשוט לא מתנהל ככה. כמה דברים סבא אוכל. מה זה השיניים האלה? אני מצחצח את השיניים של בבוקר. אז הוא אכל עצות, מים, עוגיה, נקניקיה, חביתה, משהו שמתאים ממנו. סתם. אז הוא אכל... רגע, שנייה, הכל מהזכרה. הוא אכל עוגיה. כשהוא אכל עוגיה, הוא אכל... רגע, אוקיי, ישר. אז הוא לקח עוגיה. אחרי שהוא לקח עוגיה, הוא לקח נקניקיה. ואחרי שהוא לקח נקניקיה, הוא לקח חביתה. ואז הוא לקח משהו לא ידוע. הוא לקח המבוגר. איזה טעים. אז הוא לקח משהו שאף אחד לא יודע מה זה.
זה בטח. היי, למה אני הפנס? 2 זה לא 4? זה 4. נראה לי זה. אוקיי. היינו מודעים לזה שפשוט עשיתי משהו שאני לא יודעת לקרוא באנגלית, כן? פשוט... אוקיי, שם נראה לי שמאל. וואו, תדעתי, אוקיי, רק בוא נכבה את הפנס. אוקיי. אוקיי, זה פשוט מסיע אותנו לבד, ואנחנו רק פונים. אני פונה, יופי. זה מה שיש לי סבא בתוך הבתים. הוא הכיר אותנו בטח. לא. נראה לי שזה פשוט מכשולים בבטן. אומייגאד, אם נופלים מהגשר הזה, פשוט מתים. לסבא יש רעל. מה? ממש מסרב בחמצום. בראשון לא צריך. וואי, די. וואי. כל הכבוד לי. אומייגאד, הצלח. הופה. הופה. כן, חברים. לא דיברתי איתכם כל הזמן הזה. סליחה. ממש מצטערת. אוקיי, זה קפוץ. חבר'ה, אנחנו מתקדמים, אנחנו כבר ב-87. תראו איך שזה יורד. ווק. ממליצה לכם על המשחק הזה. אם אין לכם רובלוקס, ואז יראה לכם פשוט... אני מביה. לא נקחתי. טוב, אני מנמיכה קצת. וואי, מה זה הדבר הרועש הזה? אוקיי, הנמכתי. די, למה אתה רגע מביל? הנה, הנמכתי עכשיו. אתם לא מבינים באיזה ואני נשמעתי. למה זה כל כך קשה? אם ככה אני קופצת רגיל. עכשיו הם פשוט משקרים. עכשיו אני אהיה כמה שיותר זהירה. אומייגאד, אני מבטיחה לכם. אוקיי.
זה בלי הקפיץ הזה? אוקיי, הנה עכשיו אני נזהרת. רגע, שזה יעבור. זה. עוד תודה. תודה רבה, ברוך השם באמת. בזה אני פשוט נתתי שזה קל. This God team. Okay. לראות הטובה היא. לאן הגעתי? אוקיי. אז פונים לשם. מעניין לאיזה לקח אותנו אחר כך. אוקיי. אין צריך עכשיו. אוי. מה? אני לא התחלה? יאללה שמה. אוקיי, סבתא איתי בטירוף, אז יהיה לנו יתרון. רגע, סבתא או סבא? לא כל כך הבנתי. כי פשוט הסתכלתי מהר. יש מצב על סבא? זו לא סבתא. אוקיי, צריך בזהירות. אוקיי, הנה. לאן צריך עכשיו? אוקיי, שמאלה. מה? אבל זה קשה רצח. אפילו לא הספקתי להסתכל על זה סבא או סבתא. מה שזה לא יהיה כדי לדעת אם זה סבא או סבתא באמת. אוקיי, חבר'ה. עכשיו אנחנו נצליח. אוקיי, אנחנו מהירים. זה קצת קשה. לא. אולי לא זה קשה. אוקיי, חבר'ה, אנחנו יכולים לפנות. זה יכול להיות ממש סייבים. למה אנחנו רוצים באמצע הכביש. אוקיי, חבר'ה. אוקיי, אתם חושבים בטח שזה קל, אבל זה קשה.
אוקיי, אמורים לי להגיע. אוקיי, אני אעשה את זה כמו שאתה אומר שצריך. אוקיי, חבר'ה, הצלחנו. אוקיי, אז זה היה הסרטון שלנו, סרטון עברת מהבית של סבא. איזה כיף לי. אוקיי, ביי, נתראה בפרק הבא. תשימו לב לייק וסאב. ביי.